צהריים טובים לכולכם. לפני כשבועיים ביקש כלכליסט שקט, כיוון שממונה על שוק ההון חושבת. למרות שאני חייבת להגיד לכם שאני חושבת הרבה יותר טוב ביעילות, הרבה יותר, כאשר יש רעש מסביבי, אבל קראתי. בסדרת כתבות העלה העיתון מספר אתגרים הניצבים על סדר יומו של האגף שוק ההון ביטוח וחיסכון. אני אתייחס בקצרה לסוגיות אלה בהמשך, אך קודם לכן אני אנצל את ההזדמנות לפרוס בפניכם את תפיסת עולמנו לגבי מהי רגולציה חכמה וכיצד היא משרתת מבטחים ומבוטחים. ישנה כמה תנאים בסיסיים שחייבים להתקיים כדי שמבוטחים וצרכנים יקבלו את המוצר והשירות המיטביים. אלה הם הגינות, שקיפות וניהול עסקים תקין. קיומם של תנאים אלה הם בראש ובראשונה באחריות חברות הביטוח עצמן, אך לפיקוח תפקיד חשוב בעניין הזה. בהתאם, בתהליך בניית התוכניות האסטרטגיות של האגף, עוד בסוף השנה שעברה, פעלנו לזיהוי המטרות שהשגתן תתרומנה לקידום היעד המרכזי שלנו, שהוא הבטחת יכולת הציבור להשיג ביטחון פיננסי, באותם תחומים שונים שתחת פיקוחנו. המטרות שזיהינו הן קידום התנהלות הוגנת, שקופה ואחראית של הגורמים בשוק, שמירה על מוצרים, יצירת מוצרים פשוטים, הוגנים, שקופים, מגוונים וזמינים, שמירה על יציבות הגופים הפיננסיים, המוסדיים, הגברת התחרות בשווקים, הגברת המודעות הפיננסית ומעבר מפיקוח פרטני לפיקוח עקיף. כדי להשיג את המטרות האלה, עלינו להפעיל רגולציה חכמה. מה זו רגולציה חכמה בכלל? על מה כל העניין מסביב? זו רגולציה שמשיגה ביעילות את המטרות שלשמה אני פועלת. כדי שרגולציה תהיה אפקטיבית, עליה למלא את שלושת הדיברות הבאות. הדיבר הראשון הוא להציב את הצרכן במרכז, כלומר להכיר במוגבלות של הצרכן, לקבל החלטות ובהטיות של ההחלטות האלה. בנוסף, עלינו לתת לצרכן את כלל הכלים כדי לקבל את ההחלטות הנבונות והנכונות ואת היכולת שלו ואת הכוח להוציא אותם לפועל. הדיבר השני זה הבחנה בין רגולציה יעילה לבין רגולציה שפשוט לא עובדת. והדיבר השלישי הוא לצפות פני עתיד ולא להתמקד רק בכשלי העבר. האגף פעל ופועל כדי ליישם את עקרונות הרגולציה החכמה בשוק לטובת כלל השחקנים, הן המבוטחים והן המבטחים. למשל, במשך שנים חשבנו, כמו שאר עמיתנו בעולם, שאם ניתן לצרכן את כל המידע בנוגע לחיסכון הפנסיוני שלו, הוא ידע לנצלו היטב ולקבל את ההחלטות הנכונות. בהתאם לכך, ובשם עיקרון השקיפות, הרבה מנוססים בעיקרון השקיפות, רק השאלה איך משתמשים בשקיפות, יצרנו חובות דיווח נרחבות למבוטחים, שבאו לידי ביטוי בדוחות ארוכים, שכוללים הרבה מאוד פרטים, או כל פרט מידע שקיים בנוגע לחיסכון שלהם. אז מה קרה? אותם צרכנים שהעזו, פתחו את המעטפות, בעצם, וניסו להתעמק בדיווחים, כדי להבין את הזכויות שלהם, נתקלו בשפה מקצועית ובלתי מובנת כלל. זו אינה רגולציה חכמה, היא אינה משיגה את המטרות שלה. רגולציה חכמה חייבת להתייחס לכך שהצרכן אינו בקי במונחי הביטוח, אינו פנוי לקרוא מסמכים ארוכים, וצריך להבין בקריאה מהירה כיצד המידע נוגע אליו, מסייע לו, ואיזה פעולות עליו לעשות בהתאם למידע שהומצא לו. התוצאה היא שינוי בדיווח השנתי, הדיווח השנתי שיופץ כבר בסוף שנת 2014, והוא מביא את כלל הפרטים שנדרש לצרכן באופן ברור, קרי, ושנותן לו אפשרות לפעול ולעשות פעולות מסוימות. באופן כללי, כחלק מהדיבר השם את הצרכן במרכז, כל פרסום לצרכן שאנחנו מוציאים או עומדים להוציא, יהיה קצר, יכתב בשפה ברורה וימחיש בפשטות את זכויותיו של המבוטח. לצורך זה אנחנו משתמשים גם ביועצים חיצוניים וגם מגבים את האגף פנימה בכדי להוציא באמת מידע שעוזר למבוטח לקבל את האינפורמציה שהוא נזקק לה.
דוגמה נוספת לרגולציה חכמה הוא מדד השירות שפרסמנו. המדד בוחן באופן שוטף את הטיב הטיפול וזמן הטיפול של חברות בתביעות, ובהמשך השנה הוא ישקף גם סביעות רצון של מבוטחים. מדובר בצעד שמקנה למבוטח כלים לקבל החלטות מושכלות ולבחור בחברת ביטוח שמספקת שירות טוב במחיר תחרותי. ההתפתחות הטכנולוגית שאותה אנחנו מעודדים והענף לוקה בה, הוא עדיין לא הגיע לעידן של 2014, אבל בהחלט אני חושבת שאנחנו בכיוון. ההתפתחות הטכנולוגית הזאת היא מחזקת את כוחו של הצרכן מאוד. אדם יכול או יוכל בכל עת לבדוק את זכויותיו, את האופן שבו חברה מנהלת את פעילותה, את עסקיה, ואיך היא מתייחסת למבוטחיה. היכולת לשתף במידע ובניסיונם של צרכנים באמצעות רשתות חברתיות ולמנף את השיתוף הזה, צפויה להגביר את השקיפות ואת ההוגנות כלפי מבוטחים. אני חושבת שחברות חייבות להבין את הכיוון הזה, לשים את זה כמטרה לפניהם ולזרום עם הנושא הזה, כי אם הם לא יערכו לזה, זה פשוט יגיע אליהם בכל מקרה. הרכישה בכלל של אמון הצרכן היא בסיס הכרחי להמשך קיומן וסגסוגן של החברות, ואני חושבת שהן חייבות לקחת את זה במכלול האסטרטגיה שלהם והמדיניות השוטפת שלהם. רגולציה חכמה היא מחזקת את המבוטחים ונותנת בידיהם כלים לקבלת החלטות צרכניות נבונות. אני לא רואה פה איזשהו ניגוד עניינים, אלא זה חלק משאיפה של כלל השחקנים בענף. רגולציה חכמה היא רלוונטית גם בהיבטים של יציבות וממשל תאגידי. נסתכל למשל על דירקטיבת סולבנסי 2, שאנחנו התחייבנו ליישם אותה בישראל במקביל ליישום שלה באירופה. מי מכם שלא מכיר, דומה לבאזל 3, אותה דירקטיבה שמיוסמת בבנקים. מדובר במכלול של צעדים שנועדו לשמור על יכולתם של מבטחים לעמוד בהתחייבויות של המבוטחים. יישום הדירקטיבה יקדם תרבות ניהול סיכונים, ממשל תאגידי, ויתמוך בפעילות הוגנת של חברות ביטוח. היישום גם יאפשר תמחור תחרותי, והוא יגביר את השקיפות של הסיכונים. אנחנו מצפים להשתת מדיניות הוליסטית של חברות הביטוח, שתבוא לידי ביטוי לאורך כל שלבי הפעילות שלהם, ולאורך כל השרשרת של חיי המוצרים והשירותים שאותם הן מציעות. כלומר, בתכנון המוצר, בזיהוי אוכלוסיית היעד שלו, בבחירת המפיצים, בתמחור, בתמריצי ההפצה, בניהול השקעות מושכל, וכמובן גם בניהול התביעות. אנו רוצים מנהיגות והוראה מגבוה של הדירקטוריון. דירקטוריון הוא נדרש להבטיח כי חברה מנהלת בהגינות את עסקיה, הן כלפי מבוטחים והן כלפי כל צד שקשור לפעילות שלה. לפיכך, על הדירקטוריון לוודא את התמאת המדוניות הזאת על כל הרבדים של החברה. אנחנו בהחלט רואים בדירקטוריון תפקיד מאוד מאוד חשוב, ויש לו את הכוח לבוא ולהטמיע את הפעילויות אל תוך החברות עצמם. על מנת ליישם את הדיבר השני המתייחס ליעילות הרגולציה, התאמנו את מבנה הפיקוח שלנו ושילבנו את מחלקות הביקורת עם מחלקות המוצר שמייצרות רגולציה. בנוסף, הגברנו את הביקורות על ביצוע רגולציה, כך אנחנו משיגים אכיפה יעילה איכותית, כמו גם איזון חוזר בין הסדרה לבין הפיקוח עצמו. ולגבי הדיבר השלישי המתייחס למבט קדימה, גם כאן ביצענו שינוי מבני ושילבנו את המחלקות המטפלות בפניות הציבור עם אותן מחלקות מוצר שמייצרות רגולציה. אנו רואים חשיבות אדירה בטיפול בפניות ציבור, טיפול איכותי ומהיר, במטרה להעניק מענה אופטימלי ולהבין לעומק מה מטריד את הציבור ובהתאם איך רגולציה עובדת ואילו שיפורים נדרשים. האינטגרציה האנכית שביצענו, שמשלבת הסדרה, ביקורות וטיפול בפניות הציבור, היא בעלת ערך מוסף משמעותי לייעול הרגולציה, ותוצאות אנחנו כבר רואים בשטח. רגולציה חכמה, כמו שאנחנו רואים אותה, היא win-win situation, ולכן אנחנו פועלים להטמעתה, וגם לחברות, אני חושבת שהחשיבות היא מאוד רבה, ויש ערך מוסף לבוא ולהטמיע אותה. אימוץ העקרונות על ידי חברות, בין היתר, בהחלת מדיניות תגמול ראויה, בבניית מוצרים הוגנים ושקופים ובניהול סילוק תביעות הוגן, ישפר את אמון הציבור ואת תפקוד השוק בכללותו. כפי שציינתי בתחילת דבריי, ובזה אני אסיים, אני אתייחס למספר אתגרים נוספים העומדים לפתחנו ושנמצאים בשלבים מתקדמים של גיבוש פתרונות ראויים להם. למשל, ניהול השקעות המותאם למסלול חייו של החוסך. ניהול ההשקעות צריך להשתנות בהתאם לאופק החיסכון ולמועד הפרישה של מבוטחים, ועל החברות לפתח כלים מתאימים לצרכן ברוח עיקרון זה.
יש לנו את הביטוחים הסיעודיים הקולקטיביים. אנחנו פועלים למציאת פתרון הולם ובמחיר סביר לאוכלוסייה המבוגרת שעשויה להיזקק לכיסוי זה כבר בטווח הקצר. לגבי מערכת היחסים שבין חברות הביטוח והסוכנים, אנחנו נוטים שלא להתערב במערכות יחסים שבין גופים עסקיים. יחד עם זאת, אנחנו פועלים להבטיח כי מבנה התמריצים לסוכן לא ישבש את שיקול דעתו בעת שיווק מוצרים ויפגע בהתאמה המיטבית של המוצר לצרכי הצרכן. גם אנו, כמו שווקים אחרים בעולם, מתמודדים עם אתגרים של עלייה בתוחלת החיים וסביבת ריבית נמוכה מאוד. אחת מהדרכים להגדיל את החיסכון הפנסיוני היא הפחתת העלויות הנלוות. אנחנו פועלים ליישום של מחשבון דמי ניהול, בדומה למחשבון שקיים היום ברכב חובה, וכן מפתחים מחשבון דירה ומחשבון בריאות שיופעלו במהלך 2015. הניסיון מורה כי המחשבונים האלה מגבירים את התחרות ומפחיתים באופן ניכר את העלויות. אז מאחר ונשארה, כבר עברתי את הזמן שלפניי, האתגרים בפנינו הם רבים, ואנחנו פועלים במרץ בכל החזיתות כדי לקדם, לשפר, להוזיל, ולהבטיח לצרכן שירות וביטחון פיננסי ראוי, להצעיד את השוק לסטנדרטים הקיימים במשקים אחרים, מפותחים לטובת כלל הצרכנים בשוק, וזה באמת חלק מהאמונה שלנו. זה לא משחק שמבוטח או חברת ביטוח, אני חושבת שהאינטרסים הם משותפים, ואני מצפה לשיתוף פעולה מלא מצד כל השחקנים בשוק בתחום הזה. תודה רבה על ההקשבה.